We would like to invite our last speaker of this session, and he will speak about a revolutionary study. I think it is should be included in the history of medicine that we have a study showing a mortality benefit of a procedure done by interventional cardiology over surgery. And I think that Chaim was responsible for part of the implantation as a proctor. So it's a great honor to invite Chaim to share with us the results of the CoreValve US pivotal trial. Thank you, Chaim. מוריי ורבותיי, אני אעבור לעברית ברשותכם, ואציג את התוצאות של ה-US pivotal trial. אכן, מחקר פורץ דרך, אני חושב, בקרדיולוגיה התערבותית ובקרדיולוגיה בכלל. שימשתי כאמור כפרוקטור למחקר הנוכחי. המחקר הזה הוא באמת מחקר רחב היקף שהתחלק לשתי זרועות. הוא בחן את יעילות הטאבי, השתלת המסתם בצנתור, את השתלת המסתם הקורבל בצנתור בשתי זרועות, אחת האקסטרים ריסק, חולים שהוגדרו כחולים בלתי ניתחים, הסיכון לניתוח היה מעל 50%, in-op patients, והזרוע השנייה, מחקר הזרוע של ה-high risk, חולים בסיכון ניתוחי גבוה. אותם חולים עברו רנדומיזציה אחד לאחד לטיפול על ידי ניתוח, החלפת מסתם ניתוחית, או השתלה של קורבל בצנתור בכל אחת משלוש הדרכים, או השתלה טרנספמורלית, שהייתה השתלת הבחירה, ובחולים שבהם העורק נמצא, העורק הפמורלי לא היה מועמד טוב להעברת הקורוולב, הייתה השתלה בגישה תת-בריחית או בגישה אורטלית ישירה. ארבעה מסתמים, ארבעה גדלים של מסתם היו באפשרות המשתילים להשתלה. הקורוולב אבולוט 23 והקורוולב 26, 29 ו-31. ארבעה גדלים שכיסו קשת רחבה של כתרים של אנולוס מ-18 ועד 29 מילימטר. המחקר, מחקר אמריקני, עמיתינו האמריקנים יסודיים מאוד, התחילו הרבה אחרינו, האמריקנים התחילו אחרי כל העולם את השתלת מסתם בצנתור, אבל כפי שאנחנו יודעים הם עושים את זה ביסודיות, וכאן באמת מחקר של 45 מרכזים על פני כל ארצות הברית, מחקר בהנחיית ה-FDA, בשיתוף פעולה עם ה-FDA, כמו שאתם רואים, הנהלה ומשתתפים רבים ובכירים. בראש המחקר, שני החוקרים הראשיים היו ג'ף פופמה מבית ישראל בבוסטון ודייב אדמס, כירורג ממאונט סיינאי בניו יורק. תפקיד חשוב ניתן לסקרינינג קומיטי. כל חולה עבר סקרינינג על ידי ועדה בראשות מייק רירדון, עם עוד כמה פיגורות חשובות כאן, ואתם יכולים לראות לפניכם את כל שאר בעלי התפקידים במחקר. נתחיל בקצרה ברשותכם בתוצאות האקסטרים ריסק ארם, הזרוע של החולים האינופרבילים. התוצאות פורסמו לפני חצי שנה ב-TCT ולאחר מכן מיד ב-JAC. ומטרת המחקר כאמור הייתה לבדוק את יעילות ובטיחות השתלת הקורבל בחולים שבהם, בחולים עם היצרות קשה ותסמינית של המסתם האורטלי, שבהם הסיכון המחושב לתמותה או סיבוך משמעותי היה מעל 50% ב-30 יום, והסיכון נקבע על ידי שני מנתחים ומצנתר מהמרכז, ועבר עימות, אישוש, על ידי הסקרינינג קומיטי, שוב שני, לפחות שני מנתחים ומצנתר, והפריימרי אנד פוינט היה תמותה או סטרוק לאחר שנה. מכיוון שהמחקר בוצע לאחר שכבר פורסמו תוצאות הפרטנר בי שהראו יעילות בלתי מתפשרת, אפשר לומר, של טאבי, במקרה הזה של עם סאפיין, על פני טיפול שמרני בחולים עם האורטיק סטנוזי שנחשבים לאקסטרים ריסק, לא ניתן כבר היה לבצע מבחינה אתית רנדומיזציה לטיפול שמרני אל מול טאבי, ועל כן נבחר אובג'קטיב פרפורמנס גול סף, שהמטרה הייתה להראות שהטיפול יעיל ממנו, ועל סמך מטה-אנליזה של חמישה מחקרים של BAV ותוצאות הפרטנר B, נמצא שה-OPG הזה, ה-performance goal, הוא 43%, וכל תוצאה מתחתיו, תראה, שוות ערך ותוצאה בעלת הבדל סטטיסטי, תחשב כיעילה יותר. החולים היו קשים, ולא נעבור פה על המאפיינים אחד לאחד, אבל חולים מבוגרים, STS מעל 10 בממוצע,
רובם הגדול תסמיני בדרגה 3-4. חולים רבים מאוד עם מחלת ריאה כרונית, ומדדי השבירות של החולים על פי הקרלסון היו גבוהים מאוד. אוכלוסייה חולה ביותר, וכאן אני יכול, התרשמות אישית שלי כמי שצפה בחלק מהחולים האלה, זה חולים שאנחנו כבר לא רואים בארץ היום. כמועמדים האמריקנים בחרו חולים קשים מאוד לזרוע הזו. הקומפליינס לסטדי היה גבוה מאוד, כמעט 100% קליני ומעל 90% במדדי אקו, והתוצאות לא משאירות ספק. בחולים עם אקסטרים ריסק, התמותה או הסטרוק בשנה נמוכים בהרבה מהפרפורמנס גול שהותווה טרם עת, 25% אל מול 43%, הבדל סטטיסטי שאינו ניתן לשאלה. שיעור הסטרוק, שהיה ועדיין דאגה גדולה בטרם המחקר, היה נמוך למדי. בחודש שיעור המייג'ור סטרוק היה 2.5% ועלה ל-4% בשנה, הרבה פחות מהחשש שליווה או את החוקרים בטרם המחקר. שיפור משמעותי במדדי אי ספיקת הלב ובתסמינים. ושאלה שמלווה כל מחקר עם תאווי, שיעור השתלת המסתם בחודש, שיעור השתלת קוצב לאחר חודש היה 22%, אך אנליזה מדוקדקת מראה שלא הייתה כל קורלציה או כל מתאם בין תמותה להשתלת קוצב. שאלה נוספת, השיעור של אי ספיקה של המסתם האורטלי, אי ספיקה פארה-ולבולרית, בערך כ-10% מהמושתלים סבלו מאי ספיקה בדרגה בינונית או קשה, וגם כאן ממצא מדהים, אני חושב, שב-80% מהחולים עם מודרת פארה-ולבולרליק או יותר, נצפה שיפור בחומרת הדלף בשנה לאחר מכן. ודבר נוסף, למעט חולים עם סיביר פארה-ולבולרליק, בכל השאר לא נמצאה קורלציה, לא נמצא מתאם עם תמותה, כלומר לא הייתה תמותה עודפת גם באלה שסבלו ממודרת פארה-ולבולרליק. ומכאן בעצם נעבור לתוצאות החמות שפורסמו לפני 3 שבועות ב-ACC, וזה ה-High Risk, אותה זרוע שהשוותה בין חולים שהוערכו כחולים בסיכון גבוה, חולים שעברו רנדומיזציה להשתלה של קורוולב אל מול השתלה ניתוחית. האנדפוינט היה תמותה בשנה, וכאן מתחת אתם יכולים לראות את שאר המדדים ששימשו כסקנדרי אנדפוינט, אבל כאמור פריימרי אנדפוינט, תמותה כוללת בשנה לאחר הפעולה. ה-inclusion criteria לפניכם, חולים תסמיניים עם severe aortic stenosis, סיכון התמותה ב-30 יום הוערך על ידי ההרטים בעצם כמעל 15%, והסיכון נפל מ-50%, אלה כבר נכנסו לאקסטרים ריסק. עוד מילה אחת, לפני שניכנס לתוצאות, המחקר הזה לכאורה הוא מחקר שהוא לא כוחות. ומדוע לא? משום שמבוצעת פה רנדומיזציה לשתי אפשרויות טיפול. לא כוחות לטובת הכירורגים, אל מול המנתחים שניסיונם בפעולה הוא רב. כל המרכזים הם מרכזים מנוסים מאוד, שהצוותים, צוותי המנתחים ניתחו אלפי חולים, ביצעו את הפעולה אלפי פעמים. אל מולם הצוותים שביצעו את ההשתלה בצנתור היו צוותים מתחילים ביותר. הורשו בסך הכל 3 מקרים של roll-in, נקרא לזה, לימוד תוך כדי פעולה, ולאחר מכן מהמקרה הרביעי ואילך החולים עברו רנדומיזציה למחקר. כלומר, מרכזים בתחילת עקומת הלמידה שלהם אל מול טכנולוגיה, ניתוח, שהצוותים מנוסים ביותר. גויסו למחקר בסך הכל כמעט 800 חולים, 400 חולים לניתוח, 394 לטאבי על ידי קורוולב. כפי שאתם רואים, חלק לא קטן, 44 חולים ירדו מהזרוע הניתוחית, 36 חולים ויתרו על השתתפותם במחקר, וכך נותרו לקראת סוף 357 בזרוע הניתוחית ו-390 בטאבי. כפי שאתם רואים, 323 עברו את זה בגישה פמורלית, 67 בשתי הדרכים האחרות. ההצמדות וההקפדה על המעקב היו יוצאים מגדר רגיל, גבוהים ביותר. כאן מאפייני החולים,
גיל ממוצע 83, STS ממוצע 7, כמעט 7.5, Logistic Euro Score בסביבות ה-18, ללא הבדל משמעותי בין שתי הקבוצות, אוכלוסייה של היי ריסק טיפוסית. ולהלן התוצאות. התמותה בזרוע הניתוחית לאחר 30 יום, לאחר חודש, הייתה 4.5%, ולאחר שנה 19%, וסך הכל תוצאות פנטסטיות לחולים קשים שעוברים השתלת מסתם. לאין ארוך טובות יותר מהתוצאות המצופות על סמך הערכה הקדם טיפולית. תוצאות טובות מאוד לניתוח, ואלה הם התוצאות של ההשתלה בצנתור. השתלת קור ולב לאחר 30 יום התמותה הייתה 3.3%, ולאחר 12 חודש, לאחר שנה, תמותה כוללת 14.2%, ירידה של 5% נטו בתמותה, מעל 25% ביחס, מובהק באופן סטטיסטי לעליונות או לאפקט מיטיב של הטיפול, כפי שאתם רואים כשעושים non-inferiority ו-superiority studies, גם על סמך intention to treat וגם על סמך as treated, גם אם אנחנו עושים הערכה של כל האוכלוסייה או רק אלה שבסוף עברו את הפעולה, נמצא שהשתלת המסתם בצנתור יעילה יותר מניתוח בהפחתת תמותה לאחר הפעולה. האפקט הוא אפקט מתמשך, אמנם לא כל החולים הגיעו לשנתיים כעת, אבל באותם חולים שהגיעו כבר למעקב של שנתיים, נמשך האפקט המיטיב, כפי שאתם רואים להלן, כלומר אין הצמדות או התקרבות של העקומות. ושוב, מה קורה לגבי סטרוק? האם החשש שלנו מיתר סטרוק מוצדק? נמצא ששיעור הסטרוק לאחר חודש בחולים שעברו ניתוח היה 6.2%, ופחות מכך בחולים שעברו את הטאבי 4.9%, והאפקט הזה ממשיך גם לשנה, ירידה ניכרת בשיעור הסטרוק. מייג'ור סטרוק, לעומת זאת, העקומות כמעט משתוות, ולאחר מכן בשנה 7% בזרוע הניתוחית, 5.8% בניתוח. כאשר אנחנו משלבים גם יחד את התמותה הכוללת ואת שיעור המייג'ור סטרוק בשנה, אנחנו מוצאים ששוב האפקט נשמר, האפקט המיטיב של טאבי לעומת ניתוח, 22.5% סך תמותה וסטרוק בניתוח, 16.3% בטאבי עם קורוולב. חשוב, אני אומר עוד פעם, התוצאות בניתוח היו טובות בהרבה מכפי שצופה. תוצאות הניתוח היו מצוינות, התוצאות בטאבי היו טובות עוד יותר, ושוב את אותו דגש, וזה על ידי צוותים שבאמת היו בתחילת דרכם, והאפקט המיטיב אינו מושפע מכך שבזרוע מסוימת הטיפול נכשל. להפך, הטיפול היה טוב בשתי הזרועות, אלא שטאבי כנראה טוב יותר. לגבי ה-secondary endpoints, נמצא שיש ירידת גרדיאנט משמעותית, שטח המסתם גדל בצורה משמעותית, שיפור באיכות החיים, שיפור בדרגת אי-ספיקת הלב, כל המדדים, הטאבי נמצא יעיל ובהרבה, וכאשר אנחנו לוקחים את ה-major adverse cardiovascular and cerebrovascular events, שאתם רואים פה לפניכם, שוב התבדרות של העקומות, ובשנה אפקט טוב בהרבה של טאבי לעומת ניתוח. מה לגבי סיבוכים אחרים? פחות סיבוכים וסקולריים, יותר השתלת קוצב, 20% לאחר חודש בחולים שעברו טאבי, אל מול 7% בלבד בחולים שעברו ניתוח, אפקט לטובת הניתוח, הרבה פחות דימום, הרבה פחות התחלה של atrial fibrillation, ופחות פגיעה כלייתית. שיפור משמעותי בניו יורק הארט אסוסיישן פונקשנל קלאס, כאשר לאחר חודש אנחנו רואים שהשיפור משמעותי טוב יותר בטאבי, לאחר מכן, לאחר שנה, כל החולים בסך הכל מרגישים טוב באחוז דומה, אלה שנותרו בחיים. המסתם גדול יותר, האפקטיב אוריפיס אריה גדול יותר לאחר טאבי מאשר לאחר ניתוח, כפי שאתם רואים כאן, אנחנו משתמשים במסתמים גדולים יותר. יש מעט יותר פארה ולוולר ליק בחולים שעוברים טאבי, אל מול אחוזים בודדים לאחר חודש 3%, יש 7% בחולים שעוברים טאבי, אלא שכפי שראינו כבר מן האקסטרים ריסק, גם לכך אין משמעות ניכרת על תמותה, כפי שיראו גם תוצאות המחקר הזה.
סאבגרופ אנליסיס מראה שהאפקט המיטיב משותף בסך הכל לכל הקבוצות, ולא משנה אם אתה מבוגר או צעיר יותר, גבר או אישה, כאשר באופן מפתיע, ויש תוצאות שאנחנו רואים מעבודה אחרי עבודה, נשים נהנות יותר מטאבי, BMI גבוה או נמוך, היא ספיקה דרגת ה-Ejection Fraction, כולם הרוויחו מטאבי. לקראת סיום, מגבלות המחקר, יותר חולים סירבו לניתוח מאשר אותם, לאחר רנדומיזציה, מאשר אלה שעברו טאבי, וזה בהחלט ליקוי בסטאדי. ושתי הזרועות הדגימו ירידה משמעותית בתמותה יותר מאשר צופה על פי הערכת הסיכונים שקודם לכן, וייתכן, וכל האוכלוסייה הזאת לא הייתה, כפי שאומרים החוקרים, high risk, אלא משהו בין intermediate ל-high risk, וזאת לפחות לפי המספרים של התמותה הטיפולית. ובכל זאת, לסיכום, הבטיחות והיעילות של טאבי עם קורוולב הושוותה לניתוח בחולים עם מצירות קשה ותסמינית של המסתם האורטלי, ונמצא שהתוחלת החיים או החיות בשנה הייתה גבוהה משמעותית יותר בחולים שעברו השתלת מסתם בצנתור אל מול ניתוח. תודה לתשומת הלב והמשך כנס מענג.